שאני מאוד אוהב. הכנגה בעבור ההנגה, אני רוצה לאכול לבה מה המתוקה. אוי בבי, כמה נשי היקר, בני בך אין כמח. בעלי היקר, איך אפשר להכין לביבה בלי כמח בכלל? אז רבי קלמן שינס את מותניו, חבש כובעו נעל מגפיו. לשוק הוא רק קונה מהר, שק קמח לבן והביתה חוזר. ובחנוכה נפשי היא מחשקה לאכול לביבה חמה ומתוקה. אוי רבי קלמן אישי היקר, אצלי במטבח קמח לא נשאר, בעלי היקר, ואיך זה אוכל להכין לביבה בלי קמח בכלל? קמח, קמח, מה בעיות? אז רבי קלמן שינס את מותניו, חבש כובעו מעל מגפיו. הנה חנה זלדה אשתי האהובה, הנה לך קמח להכין לביבה. כי בחנוכה נפשי היא מחשקה לאכול לביבה חמה ומתוקה. אוי רבי קלמן אישי היקר, אצלי במטבח שמן לא נותר, בעלי היקר, ואיך ייתכן להכין לביבה עם שמן לי אין? שמן, שמן, מה בעיות שמן? הנה חנה זלדה, האישה שלי שאני מאוד אוהב. כי בהנוכה אני רוצה לאכול לביבה חמה ומתוקה. אוי רבי קלמן אישי היקר, במטבח אין שמן. בעלי היקר, איך אפשר להכין לביבה בלי שמן בכלל? שוב שינס רבי קלמן את מותניו, חובש כובעו ונועל מגפיו. לקנות מהר לשוק הוא רץ. עייף רבי קלמן נפשו עצובה, נועל מגפיו וחושב על לביבה. לשוק הוא חוזר רעב עוד יותר, סוכר הוא קונה והביתה דוהר. חנה זלדה, הנה חנה זלדה זוגתי האהובה, הנה הסוכר. אפשר קצת שמן? שמן כבר חנוכה, שמן קונים לפני החג, עכשיו אין שמן. שלום. שלום. זאת לאורה. We are in שמן בסופרמרקט. איך אפשר להכין לביבה בלי שמן? פתאום באה רוח חזקה ורעם נשמע. אבא, אבא. מודיעין, מי אתם? אני מתית יואר מקבי ואלה הבנים שלי. מה אתם עושים? אנחנו לומדים תורה. למה אתם פה? היוונים לא נותנים לנו ללמוד תורה, אסור. למה אתה צועק? היוונים שמעו. טוב, בואו נמשיך ללמוד לפני שהיוונים באים. I think we should go this way, please. I'll watch them. You go. We will just sit outside and invite.